שלום לכולם. אנחנו עדיין במבחן תשע"ב, מבחן בגרות, כן? אז בואו נקרא את השאלה. לפניכם מעוין A, B, C, D. אלכסוני המעוין נפגשים בנקודה M. A, B, כאן חסרה עוד C. אלכסוני המעוין נפגשים בנקודה M. נתון A, הנה A, בואו נרשום, 8 ו-5, ו-C, מינוס 4 ו-1. א', מצא את שיעורי הנקודה M, ב', מצא את משוואת האלכסון BD, ג', נתון שהנקודה D נמצאת על ציר X, מצא את שיעורי הנקודות D ו-B, ד', מצא את שטח המעוין. טוב, אז כרגיל, אני כבר אומרת את זה כמעט כל שיעור, שניתן בכל שלב לעצור את ההקלטה, על מנת לנסות, תנסו לפתור את התרגיל הזה בעצמכם. עכשיו, תעצרו את ההקלטה ותנסו לפתור את התרגיל. אנחנו כבר למדנו את זה בשיעורים, אז תנסו. ואנחנו ממשיכים. אז ככה, הבאתי לכם כאן, כתבתי לכם כאן ככה, אלכסוני המעוין מונחים זה לזה, חוצים זה את זה וחוצים את זוויותיו. שיעורי נקודת האמצע, כן? xm שווה ל-x1 ועוד x2 חלקי 2, וym שווה ל-y1 ועוד y2. 2 חלקי 2. אז אנחנו נשתמש במה שכתבתי פה בנוסחאות האלה, ונגיד ככה. מה אנחנו יודעים? נתון שהנקודה M נמצאת באמצע אלכסון AC. אתם רואים? M היא נקודת האמצע. אז מה אנחנו אומרים? אלכסוני המעוין חוצים זה את זה, נכון? זה מעוין, ואלכסוני המעוין חוצים זה את זה. אז בואו נראה. הנקודה C, מינוס 4 ו-1. והנקודה A, 8 ו-5, נכון? זה נתון. כאן אני רושמת נתון. ואני עכשיו רוצה להשתמש בנוסחה שכתבתי פה. אז אני יודעת שמינוס 4 זה X1, 8 זה X2, 1 בנקודה C זה Y1, ו-5 בנקודה A, זה y2. אז קל לי לכתוב את xm. xm יהיה שווה ל, אמרנו x1 ועוד x2, אז בואו נכתוב מינוס 4 ועוד x2 זה 8 חלקי 2. וזה שווה 8 פחות 4 זה 4 חלקי 2 שווה ל-2. אז אני יודעת כבר שxm זה 2, ומה נותר לי? ym. אז בואו נכתוב את זה יפה, xm שווה ל-2, ועכשיו ym, ym למה הוא שווה? ל-y1 שהוא 1 בנקודה C, ועוד y2 שהוא 5 בנקודה A, חלקי 2. זה שווה ל-6 חלקי 2, וזה שווה ל-3. אז ym שווה ל-3. אז מהי התשובה? תשובה, אני כותבת פה. תשובה לאלף. שיעורי הנקודה M הם M 2 ו-3. כן, ופה יש לנו את XM ואת YM. אז זהו. אנחנו פתרנו את אלף. יש לנו תשובה לאלף. בואו נעבור לבית. עברתי מסך ויש לנו כאן שאלה ב', מצא את משוואת האלכסון BD. פה עדיין יש לנו את C, השיעורים של A זה 8 ו-5, השיעורים של C זה מינוס 4 ו-1, והשיעורים של M אנחנו מצאנו שזה 2 ו-3. X שווה ל-2 ו-Y שווה ל-3. אז מה אומרים לנו כאן? אנחנו רוצים למצוא את המשוואה של האלכסון BD. זה האלכסון BD. טוב, אז בואו נתחיל. יש לי פה את השיפוע הישר, הוא עובר, יש לי את AC, נכון? אם אני יודע את AC, אני יודעת שהאלכסונים במעוין הם מאונחים זה לזה, אז גם
האלכסון AC מאונח לאלכסון BD. אם אני אדע את השיפוע, השיפוע הוא M. M זה שיפוע קו, הקו, קו כלשהו. אבל לי יש קו מסוים שאני רוצה אותו. אז אני יודעת שלפי הנוסחה הזאת, אתם רואים פה את הנוסחה? כאן? M1, זה יהיה לי M של AC, כפול M של BD, זה יהיה שווה למינוס 1. אם M, AC כפול M של BD, השיפוע של הקו AC כפול השיפוע של הקו BD שווה למינוס 1, אז האלכסונים, הקווים האלה הם מאונחים, אבל אני יודעת שהם מאונחים, כי אמרו לי שזה מאוין, ובמאוין אני יודעת שהאלכסונים מאונחים. טוב, אז בואו נפתור קודם מה זה M. יש לי את הנקודה C, שהיא מינוס 4, השיעורים שלה ו-1, ויש לי את הנקודה A, שהשיעורים שלה היא 8 ו-5. אז אני יודעת ש-M, יש לי אותו פה, השיפוע, לפי שתי נקודות, שווה, רגע, קודם נטפל במסך, זהו, עכשיו ניקח צבע, ונטפל בנקודה M, בנקודה, בשיפוע הקו AC, M, באופן כללי שווה ל-Y2, מינוס Y1, חלקי X2, מינוס X1, קצת ברח, הנה, זה שווה. בסדר? אז יש לי את הנקודה C, זה Y2, Y1, פה יש לי Y2, זה לא משנה איך, זה גם יכול להיות Y1 וזה, פה יש לי X2, אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה לפי הסדר, שזה יהיה קצת יותר ברור. שזה X1 וזה X2 וזה Y2 וזה X1 ו-Y1. זהו. אז אני כתבתי את זה ועכשיו אני פשוט מציבה. אני כותבת ככה, M השיפוע של AC, של הישר שהוא האלכסון במקרה הזה של המאוין, שווה ל-Y2 שהוא 5 מינוס Y1 שהוא 1 חלקי X2 שהוא 8 מינוס מינוס 4. וזה שווה ל-4 חלקי 8 ועוד 4, שווה ל-4 חלקי 12, והוא שווה לשליש. אז אני יודעת ש-M של AC שווה לשליש. עכשיו אני אציב אותו. יש לי אותו פה, M של AC, אתם רואים כאן. כן? אז אני אציב שליש כפול M של האלכסון BD, השיפוע של האלכסון BD שווה למינוס 1. ואני אכפיל ב3 את שני אגפי המשוואה, ואני אקבל M השיפוע של BD שווה למינוס 3. ועכשיו, מה ביקשו ממני? ביקשו ממני את ה... מה ביקשו ממני? אמרו לי את משוואת האלכסון BD. טוב, אז אני יודעת שהנקודה M נמצאת גם על האלכסון BD, נכון? והשיעורים שלה, בואו נחליף צבע, האלכסון M. M, השיעורים של ה... זה לא האלכסון M, סליחה, זה הנקודת ה... חיתוך של שני האלכסונים, 2 ו-3, ויש לי את המשוואה של הישר, y מינוס y1 שווה ל-m כפול x מינוס x1. אז y מינוס y1 זה 2 של הנקודה m, שווה ל-m שהוא מינוס 3, m זה m של bd, m bd. ו-Y1 זה YM, ו-X1 זה XM. אז מינוס 3 כפול X מינוס
2, שזה XM. עכשיו, אני Y מינוס YM זה 3, סליחה, 3. זו הייתה פה טעות. אז אני אוסיף עכשיו 3 לשני אגפי המשוואה, ואני אקבל Y שווה למינוס 3X פלוס 6 פלוס 3. Y של BD שווה, המשוואה של ה-BD, האלכסון BD, שווה ל-3X פלוס 9. בואו נכתוב את זה כתשובה. תשובה לבית. משוואת האלכסון BD היא Y שווה למינוס 3X פלוס 9. אני מקווה שזה היה ברור לכם, ואם לא, תיכנסו לפייסבוק, תשאלו שאלות. אני מבקשת מכל התלמידים לתת את המיילים הנכונים שלהם, כדי שאני אוכל לענות לכם. אם אתם נותנים מיילים פיקטיביים, אני לא יכולה לענות לכם. האתר זורק אתכם כתגובת זבל, אז תשתדלו שזה לא יקרה. ולהתראות בשיעור הבא.